שלום לכולם, שלום לכם בבית, שלום לכם שהגברים שלכם נמצאים עכשיו כל אחד במקום שלו בחזית למען עם ישראל. אני רוצה להזכיר לכם איזשהו תפקיד מאוד משמעותי שהיה לנשים ביציאת מצרים עצמה. היו הרבה תפקידים לפני יציאת מצרים, אחרי יציאת מצרים, ביציאת מצרים עצמה כתוב, ושאלה אישה משכנתה ומגרת ביתה כלי כסף וכלי זהב ושמלות. יש תפקיד לנשים לעשות את הפעולה הזאת. מתי הפעולה הזאת התבצעה? התבצעה ביום תתווה, ביום יציאת מצרים, אחרי מכת בכורות שהייתה בחצות לילה, לפני יציאת מצרים שהייתה בחצות היום, אז בבוקר ככה, בלילה לא יוצאים מהבית, בבוקר, מהבוקר עד הצהריים, הנשים צריכות לאסוף מהשכנות המצריות כלי כסף, כלי זהב ושמלות. והקדוש ברוך הוא אומר, אני אתן את חן העם בעיני מצרים, את תבקשי שמלה אחת, תקבלי שלוש, תקבלי שלוש. כן? תכשיט אחת, תקבלי יותר. בשביל מה? כדי שעם ישראל יצא לא כמו גנב בלילה, אלא בעצם היום הזה, ויצא כמו מלך. לבוש, מכובד. כי הוא באמת בן מלך. זה שהוא היה עבד, עד עכשיו זה היה שלב. אבל באמת הוא מלך. מישהו צריך להלביש אותו כמו מלך, להתייחס אליו כמו מלך. את, את, זה תפקידך. שכל ילד שלך יהיה מלך. שידע שהוא המלך. לא מאחמת הפינוק חלילה, אבל מאחמת השליחות שבעלך, שאת תדעי שאת בת מלך. כן, זה תפקידנו, לגדל את הילדים בגודל, ממש. הם אומנם ילדים קטנים, אבל הם בני אברהם, יצחק ויעקב. בנים אתם להשם אלוקיכם. נגיע לכם כל האור שבעולם, כל המתיקות, כל הטוב שבעולם, כל הברכה שבעולם. יהיה רצון שהבית שלכם ימלא ברכת השם.